אבל הם גדולים לאט לאט נעשים קטנים יותר עד לכדי חצירה. ותנועת פתיחת כלוב הצלעות בחמישה כיוונים, עשיתם את זה לפני רגע, מתיחה למטה, מתיחה קדימה, מתיחה למעלה עם שאיפה עמוקה, כלוב החזה מתרחב, ואז מגיעים הנה, אגם פרטי, אגם כל המוץ הפנימי שוקע, הבלוט נופל, גלי הדבש, מופעה עמוקה. חובקים את השמיים, זו תנועה שחוזרת על עצמה כמעט כל בין תנועה לתנועה. כמה זמן נשאר לי? אוקיי, חובקים את השמיים והולכים לתנועת השלום והברכה. פעם אחרונה, מלמעלה, אחרי שאומרים, הכרת תודה, אהבת חסד וחמלה. תודה. תודה רבה. תודה.